זה לא יעזור, התמונות האלה ישר זורקות אותך למיליון סרטי אקשן. G.I. Joe רצים, יורים וצועקים. Hey, send me two! You can collapse security, send me two! אבל זה לא קבול, לא בגדד, גם לא טקסס. המרינס באו להתאמן בצאלים. Simulate a terrorist setup in different buildings, and basically we'll have two squads coming in and play out like a street. That's not us. היחסים הפוליטיים או המדיניים בין ישראל לארצות הברית הם לא במצב איי-איי אולי עכשיו, אבל כמו שאתם רואים, היחסים הביטחוניים מעולם לא היו טובים יותר. יחידה כזו של המרינס בדרך לאפגניסטן עוברת כאן בצאלים ועם השירים שלהם ועם המורל שלהם, אמורים ללמוד מהצבא, מצהל, את מה שהוא למד במאבקים שלו מול חמאס, מול חיזבאללה. The tactics that you guys employ is a result of the things that you've learned over your history. It's interesting to see the differences in the things that we learned and the way we do things compared to what you have. And we've learned a lot from you guys. Bravo 3, here's Bravo Natural, this is Bravo 1. צה"ל לימד אותם רק את המילים ההכרחיות בעברית. Michael, you know, terrorist, try to get us to teach that and bring a weapon to your shoulder, inshallah. All right, give me one on right there. All right, Bravo, right there. יש הבדל שאתה נמצא מטר או שניים ממה שמאיים עליך לעומת זה שאתה נמצא בארצות הברית והאיום שלך נמצא באפגניסטן. כולם חיילים וכולם באים מאותה מטרה, להגן על הבית, להגן על המשפחה, להגן על המדינה. שליחות, אני מאמין, שפה אוניברסלית ולא רק בעברית. מזג האוויר בצאלים באוגוסט בהחלט מזכיר למרינס את הדבר האמיתי. Afghanistan is very hot, it's like this climate here. Iraq is more of a humid environment. עוברים מבית לבית, מסך עשן לחיפוי. להרוג את הבד גייז, לשמור על הגוד גייז, והנה לכם המשוואה כולה. All right, imagine if you're, you know, put yourself in a bad guy in the enemy's position, all right? You could potentially take a bullet in the between the eyes. ובסוף בסוף ששואלים את ה-G.I. Joe בצאלים למה התגייסו למרינס, כולם מדברים על דבר אחד, על המטוס ההוא שנכנס בבניין בחודש הבא, 10 שנים. I lost friends that day and I lost family members that day. However, the good that has come out of it, here we are, United States troops training in Israel for a common good. We've won. Yeah, we won. Yeah? We always won.